עכשיו אנחנו בפינה שלנו 70 פנים, שבה אנחנו מכירים את היהדות דרך הפנים השונות בחברה הישראלית. היום אנחנו פוגשים את ברק גרוסברג, הוא מוזיקאי חסיד חב"ד שמשלב במוזיקה שלו את הרוק שהוא ספג בבית אבא, מוזיקת הרוק כמובן, עם האמונה הדתית חסידית. ברק, אהלן, מה נשמע? ברוך השם. אתה חוזר בתשובה, נכון? נכון, כן, נכון. כמה זמן אתה כבר בחב"ד? תראה, יש את הרגע שהתחלתי להתקרב ויש את החזות. החזות, איזה 7-8 שנים. החזות לא מעניין, מתי התחלת להתקרב ואיך. כן, זה היה לפני בערך 12 שנה. פשוט חיפשתי את עצמי, אתה יודע, בכל מיני מחוזות, דווקא לא ביהדות. בודהיזם וכל מיני עניינים, ויום אחד, באותה תקופה, מקרה מה שנקרא, נחשפתי, שמעתי חליל מהבית של מהבית שלי, מהחלון, והלכתי אחרי החליל. וואו, יש יותר סמלי מזה? לגמרי, ויוצא את עצמי בבית חב"ד, בהופעה של אבי פיאמנטה, הגדול. וזה היה יוטט קיסלב בחב"ד, זה חג הגאולה, ובאמת נשארתי להתוועדות שאחרי ההופעה, למרות שרציתי ללכת, אבל היה אוכל, אז נשארתי בשביל האוכל. כן, וגם היה ארק בטח טיפה, כי בהתוועדויות תמיד שותים איזה משקה. היה כמה בקבוקים. ואתה יודע, התחלתי לדבר עם אחד החבר'ה, ובאמת לא היה לי איזשהו קרבה יותר מדי ליהדות לפני כן. לא גדלתי בסביבה דתית, בוא נאמר את זה ככה. והוקסמתי מהאווירה, מהבן אדם, ראיתי שהוא גם חוזר בתשובה כמה, ראיתי שהעולמות נפגשים. אבל מה בחב"ד משך אותך? אני חושב שזה השמחה. כן. שאתה יודע, באמת חבדניקים גם בארץ, גם בכל אנשים מאוד שמחים, מאוד פעילים. כמובן שאהבת ישראל מאוד גדולה, מקבלים כל אחד כמו שהוא, הבטחות של הבית, העיקר תבוא. השמחה, שזה דבר שנראה לי חסר מאוד במקום שאני הגעתי לפחות, ובכלל בעולם באופן כללי היום. אתה אומר שהשמחה חסרה במקום שאתה הגעת, למרות ששמחות חיצוניות קורות, כן. אבל אין שמחה מבפנים החוצה, נכון? כן, לא חשתי איזשהו חיים חיוביים מדי. כאילו, היו רגעים, היו והיום פיקים. אתה כן? כן, שיש האמונה, האמונה בקדוש ברוך הוא, קיום מצוות, באמת בחב"ד, מפגש עם אנשים, אתה יודע, כמו הנחת תפילין בחוק, הדברים האלה, דבר שהוא משמח את הנפש, בהחלט. המוזיקה שלך השתנתה? אתה מוזיקאי מאז ומעולם, נכון? כן, נכון. כן, תראה, כמובן, אני לא יכול עדיין להישאר במטל. כן, אבל אני משלב את זה בצורה שהיא מגניבה. תלוי, יש לי כל מיני שירים, אני עכשיו מוציא אלבום עוד מעט, אז באלבום הזה יהיה גם כאילו יותר ארד רוק, אתה יודע, סולו עם לפנים, ויותר שירים כאלה עגולים שהוצאתי יותר לאחרונה. תן לי שנייה איזה סולו לפנים, דוגמית. השירים החדשים יותר בסגנון באמת של הפופ הישראלי, קצת אלקטרוני, יוצאתי גם... ואתה מכניס תכנים אמוניים לתוך ה... כן, לגמרי. כאילו זה לא פסוקים. אבל... כן. זה לא פסוקים וזה לא דברים, אתה יודע, דוסים. זה באמת שירי, הייתי קורא לזה, אתה יודע, חיזוק פנימי, שזה באמת לא קשור לדתי. הזרם האמוני במוזיקה הישראלית מאוד משגשג היום, נכון? אתה כבר... כמה שנים כבר, כן. אתה חושב, אתה משולב בו, אתה רוצה לי? אני קודם כל, אני מופיע בכל מיני סיטואציות עם כל האומנים האלו, פטים ריבו, ועקיבא, שהוא חבר טוב שלי, ועם שולי ניגנתי גם פעמים. אפילו למדתי עם חנן באיזה בית ספר למוזיקה לפני עשור שנקרא מזמור. אז אני בקשר ומכיר את כולם, ואני גם משתף אתם פעולה. בגלל שאני חבדניק, אז מטבע הדברים, יש לי נישה קצת שונה מהם. למה? כי אני מופיע המון בחב"ד, וגם השירים שלי, יש בהם הרבה מסרים שקשורים בחב"ד. הוצאתי גם קליפ עם אריאל זילבר. אז איכשהו, אתה יודע, מטבע הדברים זה יצא ככה, למרות שבאמת השליחות האמיתית היא לפרוץ לגמרי, לגמרי, את המסגרות האלה ולהתנגן בכל בית בישראל. אנחנו ממש ממש, לא יודע מתי אתם צופים בזה, אבל אנחנו סביב ג' בתמוז, יום הסתלקות הרבי. רצית לעשות, לשיר איזה משהו קטן לכבוד האירוע הזה? ביחד. יאללה. כן, אתה בטח מכיר את צמח הנפשי. כן או לא? מכיר, אני לא יודע אם אני יודע לשיר את זה, אבל מכיר בטח. צמח לך נפשי, כמה לך בשרי, בארץ ים ויום בלי מים. איי, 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 איי.
באמת אנחנו מצפים, תודה רבה, לגאולה האמיתית והשלמה. ועכשיו בעוד אנחנו מצפים לגאולה, שוב הפילוג ממלא את כל החלל. מה המסר שלך לעם ישראל בזמן הזה? כן, שאין פילוג באמת, שזה אינטרסים פוליטיים של כל מיני אנשים שמרוויחים מזה. וזה סתם דמיונות, באמת, באמת עם ישראל ביחד. ומאז שביעי באוקטובר אנחנו רואים את זה יותר ויותר, אתה יודע, גם במי שעושים מילואים וגם בחיים היומיומיים. כמובן שיש פיקים פתאום של פילוג, כמו עכשיו שהם, אתה יודע, העניין של הגיוסים וכל זה, מדי פעם יש פיקים כאלה שכן יש קרב פתאום, אבל בסך הכל זה באמת דמיונות. עם ישראל הוא עם שתמיד, תמיד עם סגולה, וכשבאים לטבוח בנו, צערנו, אז כולנו ביחד. ברק גרוסברג, נעים להכיר אותך, תודה רבה רבה. הצלחה בכל מעשי ידיך, תודה רבה.